ואנחנו על הקו עם עידו מוסרי וליאור פרלה. עוד שנייה נדבר איתם. עידו מוסרי, שחקן, זמר ויוצר, סיים בימים אלו צילומים לסרט צרפתי חדש ולסרט חדש עם אדם סנדלר בלוס אנג'לס, ובקרוב תעלה הצגה חדשה בחיכובו בתיאטרון גשר. תוך כדי כל זה הוא מסיים להוציא אלבום שני. ליאור פרלה, כדורגלן מקצועי לשעבר שהתאהב בגיטרה ובמוזיקה, ולאחר שנתיים בלבד הספיק לנגן עם נערי פוסטר, והיה חלק מרכב תעני אסתר. כמו כן, שיתף פעולה עם רבים וטובים בהם עוד בנאי. שלום לעידו מוסרי וליאור פרלה. אהלן, שלום. מה נשמע? מצוין, מה שלומך? בסדר, הנה, זה יופי, אנחנו מצליחים לדבר עם שניכם. קודם לא הצלחנו, היה פידבק נוראי באולפן, ובסוף נאלצנו לדבר רק עם אחד. איזה נהדר. אז אני אתחיל עם... מה? אתם באזור הצפון, איך שם? איך בכנרת? בכנרת, כיף? מתי אתם באים לבקר אותנו? אני באמת מגיע ביום כיפור. באמת? כן, כן, לנו, אין גב. די. גדול, אין גב. אני עכשיו בדרך לבאר שבע בכלל. רגע, אנחנו צריכים לדעת מי זה אני ומי זה אני. זה... מי מגיע לאין גב? פרלה מגיע לאין גב ומוסרי מגיע לתיאטרון. אה, אוקיי. רגע, ליאור פרלה, אתה מסתבר עכשיו מודיעים לי שהיית פה ברדיו, ברדיו כל הכנרת? עם תעני אסתר? וואה, זה מזמן. מתי? זה קרה. אני חושב שזה לפני 4-5 שנים. מה אתה אומר? איזה קטע, היה הלאה. כן, כן, כן. אנחנו פה מגלים תוך... זה יפה שזוכרים אותי. כן, אני פה קיבלתי מברק מה... וואה. מההנהלה. אם הייתם רואים איך נראה פה מברק ברדיו, הייתם נהנים. אוקיי, אז זה ממש נחמד. אולי נערך אותך עוד פעם ביום כיפור. יום כיפור זה בדיוק היום של השידור שלי, זה יוצא יום שלישי, אבל בגלל שיום כיפור אז אין שידורים, אז בעיה. זה בדיוק דומה. באחד הימים השלישי הבאים, אני אשמח לבוא, מתי שתגיד? יאללה, נו, הנה, הוזמנת. עם עידו, אני אביא גם את עידו. תביא את עידו, תביא אותו. עם גיטרות וכל מה שצריך. נהדר, נהדר. אני כבר כולי צמרמורות. אני אוהב לקבוע בשידור, זה בדרך כלל עובד, כי א', יש הוכחות. לא, לא, זה חייב, כן. אם גם אמרתי אז מה, אתה יודע, זה לא חייב לקיים. גם נכון. אבל הפעם הקודמת שקבעתי, הבן אדם תוך שבועיים היה פה. כן, רועי לבס היה פה, לפני שבוע הוא היה פה. וזה? רועי לבס, זמר נהדר וצעיר. וואלה. כן, כן, כן. אני מת עליו. גם אני האמת, הוא בחור ממש ממש, הוא אחלה גבר והוא שר מאוד יפה, אבל אנחנו מדברים עליכם כרגע. נכון. ליאור, אני אתחיל איתך. מה אתה יותר אוהב, כדורגל או מוזיקה? כדורגל. ברור. איזו שאלה. אתה עוד משחק כדורגל? אני משחק בזמני הפנוי, כן, לא באופן מקצועי. שאתה לא מנגן. כן, בדיוק. אז אוקיי. ומה יש בעין גב? בעין גב אני מצא עם חברים לנוח ביום כיפור, לנפוש. אחלה מקום. לנוח מכל עולם המוזיקה הקשה. קשה, קשה עולם המוזיקה. כן, כן, כן. זה נוראי. אבל. ואיך קרה המעבר למוזיקה מכדורגל? הייתי מגיל מאוד צעיר, כמו שאמרת, גם כדורגל מקצועי לגמרי, גם הייתי בקבוצות בוגרים, ובמהלך גיל 15-16 גיליתי את הגיטרה, גיליתי את המוזיקה בעצם בצורה יותר עמוקה ורצינית, ולאט לאט הגרף התחיל לעלות לכיוון המוזיקה ופחות כדורגל, גם הייתה לי איזו פציעה שקצת תקפה לי את הקריירה, והעולם של העולם האנושי שם הוא היה פחות מתאים לי. העולם האנושי פחות מתאים, אהבתי את ההגדרה. בעדינות אני אומר את זה. מאוד בעדינות זה היה. אבל פחות כן, בגיל יותר מבוגר, פשוט יותר נמשכתי לעולם המוזיקה והאומנות בכלל, מאשר עולם הספורט, וזה היה תהליך טבעי. כן. ואיך התחיל שיתוף הפעולה ביניכם? עידו. עידו?
אנחנו קודם כל חברים. אוקיי, אתם כאילו כבר מכירים ממזמן? בדיוק, אוקיי. חברים דרך, דרך חבר משותף, מיכאל מושונו. הכרנו כבר לפני 10 שנים בערך, אנחנו לא סופרים, הזמן עובר מהר כשנאמין. נכון. וזהו, והאמת היא שזה התחיל מזה שאני באתי ללמוד אצל פרלה הגיטרה כמה שיעורים, עד שהוא נתן לי שיעורי בית קשים מדי ופרשתי. נכון. עברת לכדורגל? בפלייסטיישן. וזה המשיך בזה שמיכאל ככה אמר לי, אולי תיקח את פרלה, כי בדיוק חיפשתי גיטריסט שהחליף את תמר אייזנמן בסיבוב הופעות של האלבום הקודם שהוצאתי. אוקיי. מיכאל אמר לי, אולי ניקח את פרלה, וניסיתי, ומצאתי כי טוב, החיבור היה מדהים, ואז ככה לא ידעתי שפרלה בעצמו כותב ומלחין שירים, וכשהתחלתי לשמוע את השירים שלו בהופעות, שהתחיל לעשות לבד, באלבום סולו הראשון שלו, אז מאוד אהבתי, ואז התחלנו לארח אחד את השני בהופעות של כל אחד, וראינו שהשיתוף פעולה מאוד מוצא חן בינינו, גם בין הגיטרה, גם בין הגיטרה והפסנתר, שפרלה מגן הגיטרה ואני על פסנתר, זה כזה שילוב קטלני, וגם אתה יודע, שני הכלים ההרמונים, וגם בהרמוניות הקוליות שיש בינינו, וגם בשירים עצמם שאנחנו מרגישים שיש ביניהם לא מעט במשותף, ואנחנו כבר כמה שנים מופיעים ביחד, עד שממש החלטנו להוציא סינגל, אחרי שגם הייתה לנו הופעה מאוד מוצלחת בפסטיבל הפסנתר לפני שנה בתל אביב. וזה הסינגל הראשון שאנחנו מוציאים ביחד, ואנחנו נהנים, ננגן ביחד. יש לנו הופעה גם ביום שני הקרוב, לא יום שני, ביום רביעי. יום רביעי, מחר. כן, בעוד שבוע. אוקיי, עוד שבוע. בחמישי באוקטובר ליתר דיוק, בתל אביב, באוזנבר. יופי, זה יום אחרי יום כיפור. נכון, לא, יום אחרי ראש השנה. ראש השנה? למה? נכון, יום כיפור זה אחרי זה, זה שבוע אחרי זה. כן, כן. נכון, נכון, יום אחרי ראש השנה. אבל באמת מי סופר, כל החגים... כן, כל החגים אותו דבר. בחמישי באוקטובר, בכל מקרה. חמישי באוקטובר, הכי חשוב לזה. בתל אביב, אנחנו צריכים להגיע גם צפונה. נשמח לבוא, נשמח. יאללה, נו, יש פה בית גבריאל ליד, אתם יכולים לשלב אירוח באולפן, והופעה בבית גבריאל, זה האולטימטיבי. מאוד נשמע. ואז לילה בעין גב. יש, המושלם. הנה, רגע. אתם צריכים סוכן? נראה לי שאני יכול להיות סוכן טוב בכל מה שקשור פה באזור הכנרת. סוכן באזור הצפון, בדיוק. דבר אחוזים, נדבר על זה. נדבר על זה אחרי זה, כן. נדבר על זה אחרי זה. אז בואו נדבר קצת על הסינגל. יאללה. יאללה. הסינגל נכתב על... זה שיר של עידו בעצם, שהוא הלחין של נתן זך. כן. זה אחד הסינגלים שהכי עבדו בהופעות שלנו, ומאוד אהבנו אותו, הוא מאוד קטבי, הוא מאוד, אני מאוד רוקנרולי בעיניי. ולקחנו את המפיק אורי אבני, שהוא גם סוג של חבר משותף יותר של עידו, ואני הכרתי גם אותו דרך עידו, ואת הנגנים ג'אנגו, והמתופף רן שימוני. ויצרנו את זה ביחד, וזו התוצאה. ואיך השיר בכלל התגלגל אליכם של נתן זך? נתן זך הוא לא נשמע לי כל כך רוקיסט. אז זהו, שאני מלחין את השירה של נתן זך כבר לא מעט שנים. אוקיי. מאוד אוהב את השירה שהוא כותב. אני חושב שזה באמת השיר הכי רוקנרולי שלו. מצאתי אותו לגמרי במקרה במגזין טיים אאוט. גם מגזין תל אביבי שלפני כמה שנים יצא לי להתקל בשיר הזה ומאוד התלהבתי. הייתי די בשוק שזה באמת שיר של נתן זך, כי הוא באמת, נגיד, באותה מידה יכול היה להיות כתוב שם יאלי סובול, נגיד, לדעתי. נכון, נכון. למה? על מה השיר מדבר? אתה מדבר על מה שהשיר מדבר, כאילו, על התוכן שלו? כן, גם על התוכן וגם על הצורה וגם על הכתיבה. השיר בעיניי מדבר על הקו הדק שמפריד בין אהבה ותשוקה. סטוץ. בין יום ובין לילה. כן. בין חושך ואור. וזה שיר שאפשר כפשוטו
ברמת הפשט שלו הוא מאוד פשוט, הוא אומר, ואם גם אמרתי, אז מה, אם לא הייתה זאת העבר, רק צורך, גם זה מותר. תחשבי שהיום כבר מחר, מה שנקרא, תתקדמי. כן. זאת אומרת, לא צריך פה הרבה לנצח. ברמת הדרש, יש שם גם בפזמון, ואפילו יש בית שכמו שדבר אני החסרתי מהשיר עצמו. באמת, כמו שאמרתי, מדבר על ההבדל אולי המאוד דק בין אהבה וצורך, כן. בינו לבינה, גברים ונשים, תפיסות שונות, אבל בסופו של דבר כולם רוצים אותו דבר. ודעתי זה שיר מאוד יפה בכתיבה שלו, וגם היה מאוד קל להלחין אותו, כי מתן זך כותב במשקלים ובחריזה מאוד, מאוד נוחים כותב, למשתמש. הוא כותב מאוד לחין, השירים שלו כן. לחינים. כן. כן. לא, לא, לא כל השירה שלו, יש לו הרבה שירה שהיא שירים ארוכים. אוקיי. כן, נכון. אבל יש לא מעט שירים כאלה שבאמת הולחנו גם על ידי הרבה אומנים. והוא משורר מדהים. יפה. ויש עוד סינגלים בדרך? שנינו עובדים בנפרד גם על אלבומי סולו של... עידו עובד על אלבום סולו שלו, אני עובד על אלבום שלי, שייצא בחורף. ואני מאמין שהפרויקט הזה בינינו, במיוחד בהופעות, ימשיך ויצמח, ואני בטוח שגם בעתיד אנחנו נוציא סינגלים משותפים. אלבומים. אלבומים, ונמשיך, כמובן אנחנו חברים הכי טובים, אנחנו נפגשים כל יום, אז מן הסתם היצירה מתפתחת. יפה, זה כיף, כיף לשמוע שאתם ככה בחברות ובשירה והכל. לגמרי, זה שילוב מוצלח. כן. הלוואי הייתי שר, והיה לי חבר ששר, היינו שרים יחד. אני בטוח שיש לך דברים אחרים. כן, כדורגל. למשל, כן. למשל. טוב, עידו וליאור. תודה רבה. אין ספק שאתם אנשים חביבים ביותר. תודה רבה לכם. תודה לך, היה כיף. בהצלחה לכם בדרככם, אנחנו עכשיו נשמע את הסינגל שלכם, ואם כבר אמרתי, יאללה ביי. תודה. ביי ביי. אוקיי, אז אלה היו עידו מוסרי וליאור פרלה, היה ממש שיחה נחמדה איתם, ועכשיו השיר המגניב שלהם, בואו נשמע אותו, הנה הוא. ואם כבר אמרתי... גם אמרתי אז מה אם לא הייתה זאת אהבה רק צורך גם זה מותר תחשבי שהיום כבר מחר אם גם אמרתי אז מה אם לא הייתה זאת אהבה רק צורך זה מותר, תחשבי שהיום כבר מחר הנה עולה כבר השחר אצלנו גם השחר אדום כל מה שחלמנו ביחד הופך לבדידות באור יום האם ייתכן שטעיתי בחיים הכל ייתכן האם זה כל מה שרציתי בחיים זה גם לא וגם כן אם גם אמרתי אז מה אם לא הייתה זאת אהבה רק צורך גם זה מותר תחשבי שהיום כבר מותר